אני אצטער, אני אצטרך אחרי דבריי, אחרי דבריו של נציג הדסה, אני אצטרך לזוז כי הדברים מתאחרו קצת. אחיותיי ואחיי היקרים, במסמך שכתב סבא, אביו של אבי, הידוע פרופסור משה דוד קסוטו, שלימד באוניברסיטה הזאת, הוא כותב לעצמו אחרי נפילתה של אמא, כלתו, שלא זמן רב לפני כתיבת המסמך שבה ממחנות המוות. במסמך זה הוא כותב כביכול לבנו, שעד אז עוד לא הכרנו את מר גורלו, בסופו של דבר הסתבר שנספה בצעדת המוות באושוויץ. וכך הוא כותב, בני אהוב ליבי, אתה אשר היית מקור שמחתי בימי צעירותי, מקור גאוותי בימי בגרותי ותקוות ימי סביבתי, אייקה, הוא אז לא ידע מה היה גורלו. שמא ימי חייך הקצרים נגדעו ביד אויב אכזר, אותה יד עצמה ממנה ניצלה עקב גורל מיטיב רעייתך הנעימה והאהובה חנה, עד שזכתה לשמוח בשמחת המפגש עם ילדיה, כוונה ילנו, אני ואחותי ואחי, וליטול את המשך מהלך חייהם בידיה. אותו גורל שהעניק לה לבסוף, ושימו לב, את הזכות להקריב חייה במלחמת הגבורה של עמנו לעצמאותו. אז לא דיברו על ועדות חקירה, לא דיברו על... דיברו על הזכות ליפול למען הארץ. והוא מסיים, איכן אתה בני שלי? כך מתאר סבא את נסיבות נפילתה של אמא בשיירה הארורה. ניתן לחשוב שסבא כתב בתום ליבו, אך סבא לא היה תמים. כשהגיע פרופסור לייב מגנס, נשיא האוניברסיטה, שיד הייתה לו בעיכוב התגבורת להצללת השיירה, כשהוא בא לביתנו לניחום אבלים, ולאחר צאתו סינן סבא בינו לבינו, הוא האיש שאחראי לאסון השיירה. אז לא הבנו את מילותיו. היום אחרי מחקרים רבים, ובעיקר אחר המחקר המעמיק של אורי איטיאל, אני חושב שהוא נמצא כאן איתנו, אנו יודעים שניתן היה להציל את השיירה, אך שיקולים שונים, ואולי כבדי משקל, אך גם שיקולים שהיו גם אז מוטלים בספק, מנעו זאת ומנעו את הצלת השיירה. מי אנחנו שנשים את עצמנו במקומם של אלו שעל כתפיהם הייתה מוטלת ההחלטה כה קשה, השיירה לעומת משקלה הכבד של אוכלוסייה שלמה רעבה ללחם וצמאה למים. האם הייתה זאת שאננות שגזרה את גורל השיירה או אחריות רחבת היקף שמנעה את הצלתה? אלו שאלות שלעולם לא נוכל להשיב עליהן ואולי אף אסור שישאלו. העובדות הן, כמו שסבא ציין באותם ימים, ש-78 אזרחים וחיילים נרצחו בדרכם לאוניברסיטה ולבית החולים, שיהודם היה לחקור וללמוד מחד גיסה ולהציל חיי אדם מאידך גיסה, ועל משמרתם זאת, שמשמעותה הייתה קיום המדינה, זכו, כמו שהוא אומר, להקריב את חייהם במלחמת הגבורה של עמנו לעצמאותו. אנו עומדים היום 71 שנה אחרי אותו אירוע מדמם, בפני דילמות לא פחות קשות. אנחנו אמנם, לעומת אותם ימים, הפכנו למעצמה, אך כגודל עוצמתנו, כך גדלו הסכנות העורבות לפתחנו. אוכלוסייה שלמה מאוימת, לא שיירה אחת, לא רצועה אחת, שגם אחותי בתוכה,
אלא המדינה כולה. ואנו חייבים להכריע האם להתגייס להצלת המעטים או להתגייס למשימות אחרות לא פחות קריטיות ואולי יותר הניצבות מולנו. מחר נכריע בידי מי נפקיד את ביטחוננו. מחר תינתן תשובה לשאלה המציקה הזאת. איני מקנה בזה שעל שכמו ייפול נטל המשימה. אני משוכנע שזה שבידיו יופקדו חיינו יעשה את המוטל עליו במלוא האמונה, במלוא האחריות, במלוא התבונה ובמלוא התוקף. אך תמיד תישאר השאלה, מה קודם למה? מה עדיף על מה? על מה לעמוד ועל מה לוותר? על מי שיבחר מחר תוטל משימת ענק, ואני מקווה שהשוכן במרומים יוליך אותנו בדרך הנכונה, וייתן בלב מנהיגנו את התבונה ושיקול הדעת, שיביאו אותנו בסופו של דבר לשכון לבטח בארץ הזאת, שדורי דורות חלמנו עליה, ובדורותינו הפכה למציאות, אך מציאות שהיא עדיין בהתהוותה. ולוואי שהקורבן שהוקרב בשיירת הדסה, ובעשרות אירועים, מלחמות ופיגועים מזה 70 שנה, יובילו בסופו של דבר את עמנו, עמנו זה, אל המנוחה ואל המחלה. תודה. פרופסור קסוטו על באמת המילים החמות והמחכימות. נמצא איתנו כאן